מפחדים, אבל שמסוכן לקחת הירואין. סמים זה לא אסון, נשים על הלשון כמה איסות וגם ריפים, ונפתח את הדמיון. נגזז ונגזז, תחיל למות שיהיה בסדר, נפתח את המוח ובין כל הצרות לשכוח, להתחבא כי הם מאחורה, הם נחבר ניסים ולא ירשים להשם וכסנתם. אני חושב שהם פשוט מפחדים, אבל שמסוכן לקחת הירואין. אז למה צריך תמיד עכשיו, היי. נצא בגאווה, נעד ישיר, לא מפחדים, יש גם את...